אני שפירא, בוגר מחזור ראשון של תוכנית אייל. היום אני משרת בצבא ההגנה לישראל בתור מ"פ השלמה של הכשרה לקצינים. הייתי תלמיד מיוחד. אני יכול, נראה לי, לספור את הפעמים שהייתי באמת בבית ספר על שתי ידיים. לא הייתי מגיע לבית ספר. הייתי מפספס מבחנים, לא היה יותר מדי מעניין אותי, הייתי פשוט נשאר לישון בבית ולא עושה עם עצמי כלום. באמת בסופו של דבר אתה לא בא לפה, אתה לא בא פה ומפספס מבחנים ואתה רואה את atotzaot. הרבה נכשלים, הרבה כעס של המורים. ההורים שלי גרושים, אז שאני בן 12 בערך, ובסופו של דבר גם זה תרם לזה שלא הייתי מגיע לבית ספר. כמובן שמתקשרים להורים, ההורים כועסים עליי, שבעצם הם לא הכי נלחמו על זה שאני אבוא. זה באמת, אלה היו הקשיים, בהבנה, בלהישאר במסגרת הזאת, בלהגיע בכלל בבוקר. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה. משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו. פתאום אתה מפחד, כאילו, מה, אני דפקתי לעצמי הכל? כי הייתי טיפש ולא הגעתי, ולא השקעתי ולא כלום. כמו קו חרוט על כף יד זה יבוא, בטוח בעצמו. כאילו היה שם תמיד, וחיכה שנבחין בו. אמרתי שאין סיכוי שאני דופק את הדבר הזה, כי זה פה הזדמנות שלי להציל את עצמי. אני לא אלך לאיזה בית ספר, או בכלל לא ללכת לבית ספר. ופה באמת יש לי הזדמנות שהיא באה לי באמת משמיים, ואני חייב ללכת עליה. אני יכול להגיד שהשינוי שעברתי בכיתה הזאת הוא מדהים. הייתי בן אדם אחד בתחילת י' ובן אדם שונה לגמרי בסוף י"ב. אתה רואה שכל כך הרבה אנשים מסוגים שונים פשוט בכיתה אחת, ויוצא לך להתחבר לאנשים שבחיים לא חשבת שתתחבר איתם, ויש לך את המחנך שלך ואת המורים, okay? שאני בטוח שהם הרבה יותר טובים מכל מורה אחר בכיתה אחרת, שהם פשוט נותנים לך את היחס האישי, ולאט לאט אתה משתנה. זה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. גיא היה לי קשר מאוד מיוחד. לא היה מחנך שלי, הוא היה אבא שני שלי. אני חושב שהיחס האישי מאוד מאוד מורגש בכיתה הזאת. באמת, יש תלמידים שזועקים שמישהו יקשיב להם ושמישהו יעזור להם, ופה באייל אתה אפילו לא צריך לבקש. מושכים אותך, בוא, אנחנו יושבים עכשיו, מדברים. ובאמת היחס האישי הזה זה משהו שהרבה יותר חשוב מלימודים וחינוך. אני עדיין, כל הדברים שעברתי שם, הם עדיין איתי, ואני עדיין לוקח איתי, ואני עדיין זוכר. והדברים האלה והיחס הזה, זה מה... אני יכול להגיד באופן חד משמעי מה שהפך אותי למה שאני היום. בחרתי להיות קצין כי איפשהו רציתי להוכיח לי ולאחרים מה אני מסוגל. התקדמתי עם הקורס, עברתי את בה"ד 1, עברתי השלמה, וקיבלתי להיות קצין קשר בגדוד של הנחל, של 931. שם הייתי במשך שנה,
חלק מזה גם היה מבצע עמוד ענן. לאחר מכן, אחרי שנה בגדוד 931 בנחל, באמת עברתי למקום שמאוד רציתי, באמת יחידה מובחרת בנחל, שזה הגצ"ר, גדוד הסיור של הנחל. בדיוק חודש לסיום תפקיד שלי תפס אותנו צוק איתן. אני אפילו לא אקח את אחורה, בשנה ועבר רק כשאני הייתי בגדוד הסיור. בזמן כל כך קצר לעבור כל כך הרבה דברים, אני לא חושב שיש את זה בשום מקום. זה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר. לסיום, מה זה אייל בשבילך? אייל בשבילי זה... אני חושב שזה באמת כמו בית. כמו בית, ובאמת זה הכוונה לחיים. לא הכל יטלטל אותנו, לא הכל יקה, ומה שיפתח לנו מחכה.